איפה אתה נמצא? Come on up.
على دانييل لو يا مان ما تخش يا يطيع ابوك شيل مرخفت ابوك احمد ابوك على جول ركام صدق لما هو تي مكتوب بالدال ايه اللي جايت انت بتشوط شيل دانييل جايت انت جول סבים שלהם ואילם.
מה היה לך משחק? נגד? איפה? פה. זה לא יכול להיות משחק. אתם אחרי נערים א'. כן. לא, נערים א' בשתיים. אתם שם בצד שני. הם לא בסינתטי, נערים א' בשתיים. בוא תרים את הראש. יופי, לך, לך. הנה השתיים. אז אתה נתיבה, הוא לא גורם. נערים א' בשתיים. צריך לראות השאר. איך, תגיד לי, איך אומרים את זה באנגלית? קלקולטור. יאללה, זה גמרנו, כבר תדע. אתה לא תשכח את זה. הביאו שופט מליגה לאומית, הוא שפט אתמול את דיון הגליל נגד יפו. רילי, אתה תרצה שאחרי המשחק נהיה את הספורטק לראות יותר את בעינם? כן, כן, כן. אבל מה עם סבתא וסבא? לא שם אחר כך, תמודיע. לשבת פה, אחלה תמונות יוצאות מפה. יותר טוב לשבת פה מאחורי השעה. מה אתה אחר? את זאת תמונות רצח. לא להיכנס לפני זמן, אני אקבל את החוזר. לא להיכנס.
No, Gamarti. Thank you.
Come on, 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 come on
תעלה. הנה, בישול שני. טוב, דניאל. אני רואה, יש לי קרית נורא. תשאר
טוב טוב דניאל. Yeah.
Thank you.
Ja.